בוקר טוב, שמי אפי מתתיהו, והבוקר 15 לפברואר 26 אני במפגש שני עם אלוף משנה בדימוס רענן אלרן בביתו שבהרצליה. רענן היה טייס מסוקים בל 205 בטייסת 123 בחצרים. המסוק נפגע בתאריך 17/10/73 ורענן נפל בשבי המצרי. בפרק הקודם שמענו את סיפורו מהילדות ועד חזרה מהשבי, השיקום בתל השומר וסורוקה. בפרק הזה רענן ימשיך את הסיפור של נפילת המסוק והצוות שהיה עמו. רענן, המשך את הסיפור בבקשה. אוקיי, אז בחלק הראשון דיברתי רק על מקס, אבל בסך הכל רציתי לדבר על כולם. מקס נולד בשנת 42, כך שהיה מבוגר ממני בכ7 שנים. נולד באינדונזיה בכלל, במלחמת העולם השנייה. הוריו היו אז שם, לשם הם ברחו. הם היגרו לארצות הברית. מקס היה בוגר האקדמיה של חיל האוויר האמריקאי, הפך לטייס מסוקים, עשה לפחות טור אחד בווייטנאם, ובסיום השירות שלו עלה יחד עם זוגתו ברברה לארץ. הוא הגיע ארצה בשנת 1969, נקלט בחיל האוויר, והוצב בטייסת 123 בחצרים. גרו בשיכון, וכמה ימים לפני שהוא נהרג בטיסה שאני הייתי איתו, נולדה ביתו דינה. דינה גרה היום בארצות הברית, גם אמא שלה, גם ברברה גר בארצות הברית. דינה נשואה עם ילדים, היא בקשר עם הטייסת עד היום. זה מקס. האיש שבט השני זה אבי שרון, שינג, מכוני מוטס במילואים. הוא היה כבר משוחרר. לאבא שלו הייתה חברה לעבודות עפר, ושם הוא עבד. אני רואה מדי פעם את אשתו ואת הילדים, הבן שלו בעצם. איש חביב מאוד, איש צוות טוב מאוד, וכמו שסיפרתי הוא היה היחידי שבעצם נשאר בחיים אחרי הפגיעה, ויחד התחלנו את המילוט המפואר שלנו שהיה מאוד מוצלח ל6 מטרים, ושם לצערי זה נגמר. במטוס מאחור היו 2 אנשים, שכמו שאמרתי אני לא ראיתי אותם בחיים לפני כן, לא הכרתי אותם. הם הגיעו למטוס כשאנחנו היינו בתהליכי התנעה. הרופא הוא דוקטור ראובן סוקולובסקי, הוא רופא שעבד אז, הוא איש מילואים כמובן, עבד בבלינסון, ויליד 44, הוא גם טיפה מבוגר ממני. והאחרון שאני הכי פחות יודע עליו זה החובש שהיה איתו, שמו היה מרק שוורץ. אני יודע שהוא עלה מארצות הברית, הוא יליד 50, כך הוא טיפה צעיר ממני, והוא התגייס בשנת 70, כך שהוא היה כנראה סדיר כשהוא נהרג. אני חוזר חזרה למקרה עצמו. אז חיל האוויר יש לו שם טוב של גורם שמתחקר דברים, ובמקרה הזה, כמו הרבה דברים שקרו במלחמה, לא היה שום תחקיר, או בואו נגיד את זה בעדינות. אני לא מצאתי בחיל האוויר אף
מקום שהדבר הזה מתוחקר בצורה מסודרת, האירוע הזה, ואני מהרגע שהגעתי לארץ התחלתי לברר, לשאול, כדי להבין מה קרה, כי לא, כשהייתי שם לא הבנתי מה קרה, הבנתי חלקית, נגיד ככה. התחלתי לאסוף מידע ולעשות תחקיר ממש, אבל את העבודה הרצינית עשיתי כשהייתי בחניך בפום, שנגיע לזה עוד מעט, ושם היה לי יותר זמן וגישה לכל מיני אנשים. בסך הכל עד אז הייתי איש שטח, לא הייתי במטה אף פעם, לא הכרתי את המפקדה. בפום פגשתי את אלוף פיקוד דרום, גורדיש, זיכרונו לברכה, ופניתי אליו ושאלתי אם הוא יכול לעזור לי, הוא אמר שבחפץ לב, העמיד לרשותי כל מה שרק רציתי, מפות, דברים כאלה, אבל לצערי הרב לא הצלחתי להבין מי זה הכוח שאליו אני הייתי אמור להגיע, ועד היום אני לא יודע מה קרה בסוף עם אלה שהייתי אמור לפנות. הייתי בעניין הזה בקשר עם שימשי, שהיה אז מגד, אבל לא הצלחתי למצוא. יש לך איזה השערה? לא. למה אין חקירה בנושא? למה? למה לא הייתה חקירה מסודרת? כן. בלגן. לא, היה, לא. נגמר. כמו שאמרת, לא אופייני לחיל האוויר. לא, אבל לא בלתי אופייני. בחיל האוויר יש תרבות של תחקיר, זה נכון. אבל בתחקיר אמיתי, זאת אומרת שבודקים לעומק דברים, ואנשים מדברים פתוח, וזה חשוב מאוד, וככה לומדים ומתקדמים. אבל זה לא המקרה היחידי שלו, בדקו אותו עד הסוף. אני מכיר עוד מקרים, יותר מאוחר הדברים הסתדרו, זאת אומרת, בשלב מסוים נוצר נוהג, לא נוהג, אלא כנראה תקנה, שעל פיה גם אירוע מבצעי עובר למבקה לחקירה. אבל זה יותר מאוחר, זה לא היה אז. אני חוזר טיפה אחורה, יש אולי שנייה נעשה הפסקה. תשמע, טוב, אנחנו אחרי המלחמה, אני רוצה לעשות מין אתנחתה כזאת, או קצת יציאה מהמסלול של החיים של אחרי, שזה עיקר לב הרעיון, ולגעת בשתי נקודות שלדעתי הן חשובות. הראשונה זה הנושא של משרד הביטחון. בגילוי נאות, משרד הביטחון עשה הרבה מאוד דברים, ואני קיבלתי ממשרד הביטחון הרבה מאוד דברים. אבל משרד הביטחון, במקביל לזה שהוא עשה הרבה דברים, הוא עשה הרבה דברים לא טובים, והרבה דברים שהוא לא עשה. ואני חושב שהצדק ההיסטורי, ואנחנו מדברים פה על עבודת תיעוד שאתם חוזים בה, בעבודת תיעוד הדבר צריך להיחשף, כי זה לא בעיה אישית שלי, אלא זה משהו שהוא מערכתי, ולצערי הרב יש לו המשך. אני אגיד מראש, אני בטוח, לא סתם, אני גם יודע שבמשרד הביטחון יש הרבה אנשים טובים, שעושים עבודת קודש, ומשקיעים, ומתאמצים, וכו' וכו' וכו'. אני מדבר על האחרים, על אלה שלא. אז קודם כל בכלל, אז, היום אולי זה אחרת, אז אני לא היה לי מושג מהחיים שלי, מה זה נכה צה"ל, לא היה בתודעה שלי. אני מאמר שאם לא היו באים אליי ואומרים לי, תעשה, ואני אסביר מה אמרו לי, יכול להיות שעד היום לא הייתי מוכר כנכה צה"ל. כי לא הייתי יוזם את זה, זה לא עניין אותי. אני בפוקוס שלי אז היה איך אני חזרה להיות מה שהייתי קודם. זו הייתה פונקציית המטרה. באו אליי בנות מענף נפגעים חיל האוויר, והחתימו אותי על תפסים של משרד ביטחון. יוזמתם המלאה.
הראש שלי היה שאני לא צריך את זה, שזה לא חשוב, לא הבנתי את החשיבות, כמו אנשים צעירים, לא הבנתי את החשיבות של זה, כמו שאנשים צעירים לא מבינים את החשיבות של חיסכון פנסיוני ודברים מהסוג הזה. שקראו לי לוועדה רפואית, בוועדה רפואית קבעו לי 40% זמני. אוקיי, בסדר. אבל 40% זמני נתנו לי רכב, פז'ו 504 חדשה, וכמובן היו כל מיני סידורים מסביב של המכון הלאומי לבטיחות בדרכים, והתחלתי לקבל תגמול של נכים, בסדר, אבל לא, זה היה לי חשוב אז, כי באמת אז לא היו מכוניות אוטומטיות בשוק, זה היה די נדיר, ואני הייתי צריך רכב אוטומטי, אני פסול מנהיגה ברכב לא אוטומטי, כך שזה בשבילי היה הצלה. אני גם עד אז נסעתי באוטו של אבא של אשתי דאז, היה לו רכב אוטומטי, והוא לקח את האוטו שלי ולקחתי את הקרייזר שלו, וככה יכולתי להתנער. בכל אופן, יצאתי לארצות הברית, אחר כך אנחנו נגיע לסיפור הזה, ובאחד מחופשות המולדת הגעתי לוועדה רפואית, כי רצו לעשות ועדה רפואית בתום שנה של הזמני, צריך לעשות נכות קבועה, וקבעו לי 20% קבוע. עכשיו אני הייתי מאושר, כי בעצם קיבלתי חותמת ממשרד הביטחון, שאני השתפרתי, שהשיקום שלי מצליח. ירדתי מ-40% ל-20%, הייתי מאוד מרוצה, לקחו לי את האוטו, אני הייתי מאוד מרוצה. ממש, אני אומר באמת, לא היה לי שום בעיה עם זה. לא לפרוטוקול, שאף אחד לא שומע, התחלתי לנסוע ברכב רגיל, בלי רישיון בעצם, ומעשה די פוחז של אנשים צעירים, כי לא היה אוטו אוטומטי, אז נוסעים באוטו רגיל. קרמל דוקס יותר מאוחר היה לי, לא היה לי ראשון, אף אחד לא שם לב לזה, ככה התנהלתי. ואני ממשיך את השירות שלי, ויום אחד, הכאבים היו לי כאבים מאוד קשים ברגל, ואבא של אשתי דאז היה רופא, אמרתי לו, תשמע, אני לפעמים יש כאבים נוראים, שאני לא יכול אפילו לחשוב. ואורושובסקי, פרופסור אורושובסקי, שטיפל בי אז, כמו אבא בבן, פשוט מדהים, הרגשתי כאילו אני פציינט פרטי שלו. הוא אמר לי שאפשר להקפיא את הקרסול, ואני לא רציתי, כי הקפאת קרסול זה אומר שאתה צולע כמו משוגע, אתה לא יכול לרוץ, לא יכול לטוס, לא כלום. ואבא שלי אשתי אמר, אני אסדר לך פגישה עם אורתופד, תשמע חוות דעת שנייה. והגעתי לפרופסור קונפורטי, זיכרונו לברכה, שהיה מנהל מחלקה יחד עם אבא שלי אשתי במאיר, וקונפורטי קיבל אותי ביום שישי, כי זה היום שאני לא טס, אז יש לי זמן. באתי אליו, הוא מתחיל להסתכל, לבדוק, ואז הוא שואל אותי ככה, שאלה אגבית, כמה אחוזים יש לי? אמרתי לו, 20%. אני לא אשכח את הפנים שלו. מבט של בוז וחמלה, כאילו אתה אידיוט. לקח אוויר, אמר לי, תקשיב, אני אלך יום שישי בצהריים, אני אלך הביתה לאכול, אתה הולך לרנטגן, תעשה סדרה של צילומים, אנחנו מתחילים מאפס. זה לא בסדר. לא הבנתי מה הוא רוצה, בדק אותי, ואמר לי בסוף, תקשיב, אתה מעל 40% נכות, לא יכול להיות 16-20%, זה לא בסדר. אני אכין לך חוות דעת כתובה לבית משפט, שהכל בהתנדבות, הוא לא קיבל ממני אגורה שחוקה, פרוטקציה בלבד. אני אכין לך חוות דעת, תפנה למשרד הביטחון, שיסדרו את זה. זה לא בסדר. אז פניתי למשרד הביטחון, אמרו לי לא, תגיש תביעה על החמרת מצב. ואז התמים בין הקיבוץ התעורר, והבנתי שאני נמצא בעולם של רמאים, שקרנים, גנבים, וצריך להתחיל להתגונן, להילחם. עשיתי כמה טלפונים, הבנתי במה מדובר, הבנתי שאני צריך להגיש תביעה, משרד הביטחון, ולקחת עורך דין,
והבנתי שאני הייתי אז כבר מפקד טייסת בחיל האוויר, מפקד טייסת בבית ספר לטיסה, והבנתי שאם אני פונה וזה מגיע לתקשורת, זה יהיה רעש וזה, אני לא יכול לעשות דבר כזה לחיל האוויר בלי התראה מוקדמת. הרמתי טלפון למי שאחראי על משאבי אנוש בחיל האוויר, זיכרונו לברכה, צביקה גוברי, שלימים היה ראש עיריית אשדוד, נפטר לא מזמן, היה תת-אלוף, אני סרן ותיק, אבל סרן, אני חושב עדיין סרן, אולי רב סרן צעיר, וביקשתי להיפגש איתו, שום בעיה, הייתי אצלו, סיפרתי לו, ואמרתי לו, תשמע, אני לא חושב שחיל האוויר צריך לטפל בדברים האלה, זה בעיה אישית שלי, אבל אתה צריך לדעת, כי יגיעו ריקושטים, ואני לא רוצה שאחר כך תבואו לתשאלו למה לא דיברת, למה... חיל האוויר הזה היה חיל אוויר קטן, הכירו אחד את השני, ואתה לא... אתה הרגשת שם בתוך משפחה, אז לא עושים דברים כאלה בלי... אז הוא אומר לי, טוב שדיברת אליי, תן לי כמה ימים, אחרי כמה ימים, טלפון, יש פגישה עם ראש אגף השיקום. מתי? אמרתי לו יום שישי, בסדר. באתי ביום שישי, תת-אלוף לוקח אותי, בתור, כמו אבא לוקח את הילד שלו, הולך איתי לפגישה. מגיעים לפגישה, ראש אגף שיווק היה דון פינק, אדם זכוח, מלא בעצמו, מקשיב, הוא אומר לי בערך ככה, הוא אומר לי, תשמע, אדם שלך לא יותר כחוד משל אחרים, תעשה מה שאומר לך. אלה נועלים. עכשיו אני, בוא נגיד ככה, אני קצת חמום מוח, הוא ראש אגף במשרד הביטחון. אמרתי לו, תקשיב, אני לא מתכוון לשתוק, אני מתכוון לתבוע, אבל עכשיו אחרי ששמעתי אותך, שאתה מבין שנעשה פה עוול, ודבר שהוא לא מוצדק, אתה מתייחס כמו שאתה מתייחס, אז אני מודיע לך, אני אשים לי למטרה לדאוג לכך שאתה על הכיסא הזה לא תשב יותר. אתה תעוף, כי זה יגיע לתקשורת, ואני הפעם אדאג, זה לא פוחד שיגיע לתקשורת עכשיו, ואני אדאג שזה יגיע לתקשורת, ואני אלחם בך עד יומי האחרון. קמתי והלכתי חוצה. גוברי בא חוצה, שאלתי לו, צביקה, אני הגזמתי, אומר לי לא. הדרגה שלי והדרגה שלך לא מעניינים אותו. אותו רק מעניין הכיסא שלו. ונגעת שמה. עכשיו תן כמה ימים, הוא יבין מה הוא עושה, והוא ייקח רוורס. אל תעשה כלום, תחכה. צדק. אחרי כמה ימים, הודעה קיבלתי, תגיש את התביעה, היא תטופל רטרואקטיבית. אתה עושה את הכל ללא עורך דין? בלי עורך דין. בכוונה תחילה ללא עורך דין? אני, בשלב הזה אמרתי לך מה אני עושה, אני עוד לפני, אני על סף לקחת עורך דין, אבל ברגע שאתה אומרים לך שיעשו רטרואקטיבית, אז אני לא יודע מה הם מקובל לעורכי דין. אני האמנתי במערכת, זו התקלה שלי, אני האמנתי במערכת. הגשתי את התביעה, הכירו לי, נתנו לי 44% לעומת 46 שהציע קונפורטי, קיבלתי רק 44%, וקבוע, ואני הייתי מאושר בעדה, ניצחתי את המערכת. כי התחלתי לקבל את הקצבה הרטרואקטיבית, אבל את הרכב נתקעתי שם שוב בקיר. היה בחור בשם אשל, אם אני זוכר נכון, הרמתי לה טלפון אישית, אמרתי לו, תשמע, זה המצב, קח לך כמה ימים, ותחשוב אם אתה רוצה שאני אתחיל מלחמה כדי לקבל את זה, או שאתה רוצה לתת רטרואקטיבית כמו שאמר ראש האגף שלך. אחרי יומיים, כמובן רטרואקטיבי, אז גם זה שולם. ואני מבסוט. עוברים הרבה מאוד שנים, ואני, כמו שאמרתי לך, אני כל הזמן מתעסק רק באיך לחזור להיות רענן אל רען, ולהתקדם בחיים. לא... אני כבר מנכ"ל אסותא. ומישהו
הזמין אותי לקוסקוס פה בהרצליה, כדי שאני אכיר את המקום שלו ואת החברה שלו, בחור הרצליאני, לא אגיד את שמו כרגע, ובאתי לשם, ושם מצאתי את מי שהיה מזכיר מחוז תל אביב של ארגון נכי צה"ל, מוץ מטלון, ועל הירחמו מרק פורן שהיה העוזר שלו, ולא הכרתי אותם, כי אני עד היום לא הייתי בלשכת שיקום. עד היום לא ביקרתי בלשכת שיקום משרד הביטחון, אף פעם. הכל רק טלפון, פקסי וזה. אז לא הכרתי אותם. וישבנו ודיברנו קצת בזה, ואז אמרתם, תשמעו, אם אתם צריכים עזרה, שכפול MRI, שכפול CT, חוות דעת שנייה, לאנשים שהם מסכנים וצריכים עזרה, תבואו אליי, אני אעזור לכם. והתחברנו קצת, ואז יום אחד מרק אומר לי, תקשיב, אתה מעל 50%. עכשיו אני חשבתי, זה זוג תחמנים, חושבים שאני אקח מקל ואני אכנס ואני אעשה הצגות וזה. לא הקשבתי, המשכתי בעניינים שלי. ואז הוא מתקשר לאשתי, מרק, הוא אומר לה, הוא פוגע בזכויות שלך. תדחפי אותו לי. אז התקשר עכשיו, מרק, מה זה הסיפור הזה? הוא אומר לי, תקשיב, אתה קראת את הפרוטוקול שקבעו לך את 44%? אמרתי לו, אני לא ידעתי שאפשר בכלל לראות את הפרוטוקול. הוא אומר לי, פעם אי אפשר היה, היום אתה יכול. תרים טלפון למרפאה, תבקש את הפרוטוקולים. ביקשתי, קראתי. הם כותבים בפרוטוקול שמצאו שיש לי 2 סעיפי ליקוי שלא התלוננתי עליהם, ולכן לא נתנו את האחוזים. 2% האלה מעלים אותי מעל 50%. הוא הסביר לי, מרק, למה זה חשוב? הוא אמר לי, תשמע, אם אתה מעל 50%, וכיוון שאתה פצוע נכה מפציעה קרבית, אז שאתה הולך לעולמך, אשתך היא אלמנת צה"ל. וכשאתה מוותר על זה, אתה מוותר על הזכויות שלה. באתי לוועדה, אמרתי לה בוועדה, הכל כתוב פה, תיתנו לי מה שמגיע לי. מה אתם מחכים שאני אבוא עם עורך דין? מה הסיפור שלכם? אתם גיליתם שיש את הבעיה. תיתנו את האחוזים, לא מבין. אמרו לי בסדר, נתנו לי את האחוזים. עכשיו זה לא עשיתי רטרואקטיבית. זה הוצאת מה שיש לך על הלב, מסקנה. 200,000 שקל. זה 200,000 שקל שמשרד הביטחון הרוויח על רענן אלרן, לא נתנו לי את האחוז, זה רק על האחוזים, אני לא מדבר על עוד זכויות שמגיעות לי, שאתה עובר מאזור חיוג של 44% לאזור חיוג של 50 ומשהו אחוז. לא יודע מה, רק הכסף של האחוזים, התגמולים על האחוזים שנתנו לי, זה 200,000 שקל שנמצאים במשרד הביטחון, ואני מקווה שעשו עם זה דברים טובים. אמרת בפתיח לסיפור שלך הזה, שאתה רוצה לספר את זה כי זה חשוב. כן? למען התיעוד, כן. למה זה המקרה הפרטי שלך כזה חשוב? כי אתה חושב שיש הרבה כמוך? אני לא חושב, אני בטוח. אני לא טיפוס, הם לא שמו עליי פוקוס והחליטו להתעלל ברענן אלרן באופן פרטני. יש להם התנהגות סדרתית, שאני נפלתי בתוך המדגם, זה הכל, הם עושים. אני אתן לך עוד סיפור. יש לי תקלה קשה מאוד ברגליים, התקלה היא כל כך קשה ברגליים, שהן לא נראות אותו דבר, ואי אפשר לשים על זה נעליים רגילות. צריך לייצר נעליים ברגל ימין ורגל שמאל שונות לחלוטין, טוטלית. משרד הביטחון הכיר בזמנו בזה שאני צריך מה שנקרא נעליים לפי מידת גבס. זאת אומרת, בעצם עושים יציקת גבס של הרגל, ולפי זה בונים את הנעל. הסוג הנחות יותר זה נעליים לפי מידה. זאת אומרת, זה נעלי מדף, שהסנדלר עושה להם איזה הגבהה פה, איזה מדרס שמה, אבל בגדול זה נעלי מדף, מה שאני לא יכול ללכת איתו. יום אחד, הבחור שעושה לי את הנעליים,
הוא אומר לי, רענן, אני מסבסד אותך ואת משרד הביטחון כבר כמה שנים. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר לי, אני פתאום רואה שההפניה שאתה מביא זה נעליים לפי מידה. אמרתי לו, זה לא אותו דבר מה שאני... הוא אומר לי, לא. הרמתי טלפון למשרד הביטחון. משרד הביטחון, דרך אגב, במסגרת המהלכים שלהם לשיפור השירות, הם החליטו כנראה שהנכים זה בעיה, ואני יכול להבין אותם, כי יש בטח נכים לא נחמדים, והם הרחיקו את עצמם מהנכים. איך עושים את זה? במקום שאתה תתקשר למרפאה נניח, ותדבר איתם על העניינים של המרפאה, דברים שקשורים למרפאה, אז הם בנו מוקד שירות, 777, משהו, ואתה מתקשר למוקד שירות הזה, ועונה שם בחורה, ואני לא יודע איך בחרו את הבחורות האלה, אבל לא צריך לעשות בחירה, אין להם שום סמכות, הן מקשיבות, הן רושמות ומעבירות את ההודעה למישהו אחר בזה, זה המערכת. ככה עשו הפרדה בין הנכה לבין משרד הביטחון. יש באמצע משהו שאין לו שום סמכות ושום שכל וכלום, רק רושם ומעביר. התקשרתי, אמרתי שיש לי בעיה עם זה וזה, אמרו לי יחזרו אליך. חוזרת אליי גברת מהמרפאה, כן, מה הבעיה? אני מסביר לה, היא מול מחשב, אמרת רק רגע, בודקת, אמרתי, תמיד זה היה ככה. אמרתי, לא, זה לא היה ככה תמיד. כן, תמיד זה היה ככה. טוב, חזרתי לאורי, ליצרן, אמרתי לו, הוא אומר לי, אתה עושה ממני צחוק, תבוא לקפה. נסעתי לתל אביב, לכוס קפה איתו, הוא הוציא את כל הסריקות, אני אז לא היה לי את הכל סרוק, היום אצלי הכל סרוק, כל דבר שאני מקבל הכל סרוק, והכל שמור ויש, הוציא חומר סרוק, ובילי, כתבתי לרופא המחוזי, מכתב מאוד מאוד קשה, לא ניבלתי את הפה, אבל מכתב מאוד קשה, וכתבתי לו, איך אתם מעזים? איך אתם מעזים לקחת זכויות של נכה, לשנמך אותם, בלי ועדה, בלי זכות שימוע, בלי להודיע אפילו, משנים הולכים, וכשאני עולה על זה משקרים אותי, הרי יושבת מול מחשב, מה שיש לאורי במחשב, הוא התנצל, הוא ירים טלפון, אני כתבתי את זה, ואחרי כמה ימים הוא התקשר הרופא המחוזי, פעם ראשונה בחיים שלי שקיבלתי טלפון משרד הביטחון ביוזמתם, הוא היה מאוד נחמד, ואמר לי, אני מתנצל, בטעות, אנחנו נתקן. זה משרד הביטחון, בסדר, אז ליבי עם כל אלה, אני בטוח שיש הרבה אנשים שמקבלים מה שהם צריכים לקבל, אני בטוח שעד היום יש אנשים, בטח פוסט-טראומטי, שזה משהו שקשה למשש אותו, אני בטוח שזה עד היום בעיה. רענן, קובעים לך אחוזי נכות מסוימים, 40%, 24%, אתה באותו זמן ממשיך לטוס, עם אחוזי נכות שאתה מעלה אותם, בצדק. אתה ממשיך לטוס עם 40% נכות, אולי עם 50% נכות, לא מסוכן? למי? מסוכן לטייסת, מסוכן לצוות, מסוכן לך. לא. מה זה האחוזים האלה הם על הנייר בלבד? בוא נלך למקום אחר רגע, לשנייה אחת. היום זה כבר מקובל, שיש ילדים צעירים שמתקרבים לגיל גיוס, ויש להם בעיה מסוימת. אז פעם היו פוסלים אותם לשירות, בזה נגמר הסיפור. היום כבר יודעים שלאנשים האלה, עם הבעיות שיש להם, אפשר, ולפעמים מאוד כדאי, למצוא את הנישה שבה הם לא רק בסדר, הם לפעמים ברמה של עילוי. מה אני רוצה לומר לך? כל הכללים האלה הם חשובים והם טובים עד שאתה מתחיל להאמין בעצמך שאתה יודע הכל. וכשאתה מאמין שאתה יודע הכל, אז נגמר הסיפור. אני אשאל אותך את זה אחר. זה נורא פשוט. אני לא חייל חיר שצריך לרוץ על ג'בלאות 400 קילומטר. בטייסת יודעים טוב מאוד מה אני צריך לעשות, יודעים אם אני יכול או לא יכול, רואים.
ומה שאני לא יכול לא ייתנו לי לעשות, ומה שאני יכול ייתנו לי לעשות, זה מה שקרה, ואף אחד לא יצטער על זה עד היום, לא הייתה עם זה שום בעיה. אני אשאל אותך אחרת, כדי להתקבל לקורס טייס, כן. צריך פרופיל 97 ולא מילימטר מתחת לזה. כן. ואתה הולך להטיס מטוס, ואתה הולך להיות אחראי על נוסעים אצלך במטוס, והפרופיל שלך בעצם יכול להיות גם 50, 60, או... כי תלוי למה, תראה, אם אתה יודע שההכשרה של טייס עולה למדינה כך וכך מיליונים, אוקיי? ואתה יודע שאתה מכשיר בעיקר טייסי קרב, אוקיי? ואז חשוב א' וב' וג' וד', אז מי שאין לו את זה לא יקבלו אותו אולי. אבל יש היום כל מיני דברים, שאלת לך שאלה, אתה חושב שכל הטייסים באל על, שטסים באל על עד גיל 65, אתה חושב שכולם יש להם 97? בטוח שלא. יפה, אז ענית לי כבר. אבל יש מבחני כשירות מסוימים, לא רק טכניים, בריאותיים. ברגע שיש רופא, לכל תפקיד יש דרישות סף מסוימות, אני לא באתי לטוס במטוסי קרב, לא מתהפך על הגב, לא חי על חמצן, לא בג'י גבוה, לא שום דבר, אני טייס מסוקים. עם הלקונות שלי הצלחתי להסתדר. דרך אגב, עם הרגל התפוקה שלי, עמדתי בכוננויות ורצתי למטוס בשביל לעמוד ברבע שעה. אתה חושב שזה היה תענוג? לא, כאבי תופת, אוקיי? אבל זה המחיר שאני הסכמתי לשלם, לא הייתה בעיה. טוב, הנושא השני שרציתי להתייחס אליו זה הקושי לחזור לפעילות, בכלל לשירות צבאי ולפעילות מבצעית. זה לא שלא רצו שאני אחזור, זה לא הייתי אומר שהיה דבר כזה, אבל אני הרגשתי שהמערכת לא יודעת איך לבלוע את זה. לא יודעת איך לבלוע את זה, והרגשתי שאני מורחק בצורה כזאת ואחרת. דוגמאות, מיד שלחו אותי לפום, אני הייתי סרן צעיר, לא הייתי שנה סרן. שולחים אותי לפום, פום שולחים רב סרן. אז היה לי סימן ברור לגמרי ששלחו אותי כי לא היה מה לעשות איתי באותו זמן, לא רצו אותי איפה שהייתי. אחר כך כבר צלחתי את הדבר הזה וכבר נכנסתי לתפקיד של מפקד גף מבצעים בטייסת, שזה התפקיד שלא יועדתי במקור, ושוב בא רעיון מזהיר לשלוח אותי לארצות הברית, להיות מפקד קורס טייסי מסוקים בארצות הברית. סיפור קצר, חיל האוויר, הצבא הבין שחסרים מסוקים אחרי המלחמה, השיגו מסוקים האמריקאים, שלחו טייסת שלמה בארגזים, לא היו טייסים להפעיל אותם. ובשביל, כמו בכל מקום בצבא, אתה רוצה להגדיל את הסד"כ, אתה צריך להגדיל את מערך ההדרכה שלך, ואת מערך ההכשרה שלך, ואין לך מאיפה. מי יהיו מדריכים בבית ספר? טייסים מהטייסות. כמה אתה יכול לשאוב מהטייסות? אתה לא יכול לשאוב את כולם, חלק צריכים להישאר בטייסת. ואז באו עם רעיון מדליק, נשלח את החבר'ה לקורס טייסי מסוקים בצבא ארצות הברית, ואחרי שנתיים או משהו כזה, כבר יהיו לו בטייסות מספיק אנשים, ונוכל לשאוב משם טייסים לבית ספר, ואז זה בסדר, אפשר להגדיל את בית ספר, ולהגדיל את הפודה, את הייצור של טייסים וכו'. אז שלחו אותי, וגם היה חלק שלחו דווקא אותי לדעתי רק בגלל זה שאני הייתי ככה משהו, זה אוף מוזר שאני לא יודע לבלוע אותו. גם הנושא של חזרה לטיסה מבצעית, הייתי בכוננות בדרום, והיה מבצע מיוחד של שייטת 13, וקיבלנו חומר כדי להיות בכוננות, חילוץ למקרה ויש בעיה, ומודיעים לי מהטייסת שמגיע צסנה להחליף אותי. ברגע שהם שמעו שיש אפשרות שאני אעשה גיחה חוצת קו, אז באו להחליף אותי. ואני הסברתי למפקד הטייסת שאני לא מסכים, אני לוחם בטייסת לכל דבר,
אם אתה שולח מטוס עם הצוות מחליף, כשאני מגיע לבסיס אני מניח את הדרגות על השולחן של מפקד הבסיס ועוזב את הצבא. אני לא מוכן בשום פנים ואופן להיות סוג ב'. השאירו אותי, הכל עבר בשלום, אבל אז התחיל מהלך של להסדיר את העניין. המהלך הזה נגמר בשנת 77 רק. ב-77 נקראתי לרעיון אצל מפקד חיל האוויר, דוד עברי, והוא הודיע לי שהחליטו בתיאום עם הרמטכ"ל רפול, לאפשר לי לחזור לטיסה מבצעית מלאה בצורה רשמית, וכתב את זה, כי כבת זה כתוב. אני לא הייתי יחידי, הנוסח של המכתב היה נוסח אחיד, שקיבלו אותו גם טייסים אחרים. לימים שפורר, גדעון שפר שהיה ראש אכ"א, אמר לי שלדעתו לפחות 50% מהטייסים שחזרו מהשבי חזרו לטיסה מבצעית פעילה. אז אני לא יודע אם זה 50%, אם הוא אומר זה כנראה באזור הזה, אני לא היחידי שחזר. טוב, נחזור חזרה עכשיו למסלול השירות עצמו. חזרתי, הלכתי לפום, זה כבר אמרתי, גמרתי את פום, חזרתי לטייסת, מיד שלחו אותי לארצות הברית לשנתיים, שזו הייתה תקלה קשה מאוד מבחינת רמת טיסה שלי, כי אחרי ששנה שלמה הייתי מחוץ למערכת פחות או יותר, עכשיו קיבלתי עוד שנתיים מחוץ למערכת, לא עשה לי טוב, אני אז לא הבנתי את התקלה הזאת, וסבלתי ממנה אחר כך הרבה שנים, כי מיד אתה כבר אאוטסיידר, אתה לא בעניינים. מארצות הברית חזרתי, ומינו אותי כמפקד טייסת בבית ספר לטיסה. הייתי הסרן, רק בהמשך קיבלתי רב סרן. הייתה תקופה מאוד יפה ומאוד מעניינת, ושם פגשתי את המפקד הראשון שהבין את הראש שלי. זה היה אשר שניר, זיכרונו לברכה, הוא היה מפקד בית הספר, טייס קרב. לימים הוא היה ראש מטה חיל האוויר, מספר 2 בחיל האוויר, ונפטר ממלנומה. אבל אז הוא היה אלוף משנה, ונוצר קשר מאוד יפה בינינו, והוא הראשון שהבין מה עובר עליי, ותמך בדרך שאני עובד. אחרי שנתיים בבית ספר, הייתי אמור ללכת ללימודים, לפי תוכנית השירות שלי, ואז בהשפעתו של אשר, הוא רצה שאני אחזור למעגל המבצעי, ומינו אותי כסגן מפקד טייסת ב-123, תקופה לא טובה, מאוד לא טובה, דברים לא הסתדרו, אני לא אגיד שמות, הייתי צריך לעזוב שם, ברור לגמרי, ובדיוק אז מי שהיה מפקד בית ספר לטייסי מסוקים, הסתבך עם משהו, הוא היה צריך להוציא אותו מהבסיס, ואז מינו אותי כמפקד בית ספר לתקופה מסוימת, עד תחילת הלימודים, זה היה גם כתקופה מאוד יפה, ואז פגשתי את המפקד השני שהבין את הראש שלי טוב, וגם הוא היה מאוד עזר לי להמשיך להיכנס לחיל האוויר חזרה, זה היה הרצל בודיגר, זיכרונו לברכה, הוא היה מפקד בית הספר אז כבר, והלכתי ללמוד, למדתי כלכלה מן העסקים בבר אילן, שנתיים, שבשנתיים האלה אני טס ב-123, בהצבות חירום מה שנקרא, לאלה שהם לא אנשי חיל האוויר, כל טייס בחיל האוויר שמקבל תפקיד בבית ספר או במטה או באיפה שאתה רוצה, יש לו טייסת שבה הוא מוצב חירום, אז אני הוצבתי ב-123,
במהלך הלימודים, לקראת סוף הלימודים, הייתה מלחמת לבנון. שוב הרגשתי טוב את העניין הזה שאני אאוטסיידר. כשהגעתי לטייסת, מיד על ההתחלה הגעתי כמו אש, מהר מאוד הגעתי, קרא לי מפקד הטייסת, ואמר לי, תשמע, אני רוצה לעלות עם המסוקים, כמות מסוקים יחסית גדולה, לעלות למחניים, שם יהיה בסיס היציאה שלנו, אני צריך שפה מישהו ינהל את העסק, בבקשה, תישאר אתה פה, אל תטוס, תשגיח על הטייסת, תדאג שיהיה לי גב מנהלתי חזק, כשאני שמה, כשאני משוחרר, אני אוכל לא להתעסק עם הטייסת, להתעסק רק עם הלחימה, לא להתעסק פה עם... עכשיו זה נראה לי מאוד הגיוני, מפקד טייסת רוצה לצאת, הוא רוצה שמישהו יחליף אותו, נראה לי בסדר, אבל הבנתי שזכיתי בפיס, לא סתם. עשיתי את זה כמה ימים, ודקדק לי באצבעות, רציתי לטוס, פה ושם טסתי טיסות מקומיות כאלה, בסוף ירדה פקודת מבצע ללוחמה אלקטרונית, 6 או 7 מטוסים בצפון, לפרוס לרמת דוד. אמרתי לעצמי, אוקיי, אם אתה לא תתפוס יוזמה, אתה תמשיך פה לרכב. אז תפסתי מישהו אחר, מילואימניק, שאני מאוד מעריך אותו, ואמרתי, תשמע, אתה לוקח, אני יצאתי. ואז יצאתי לרמת דוד עם הרמת די גדולה של מטוסים וטכנאי למדלת ומכונאים ופריסה. ושם עשינו כמה ימים, ולפחות יצא לי במלחמה לעשות משהו. על איזה מסוקים מדובר אז? בין 205. כל הזמן עדיין בין 205. כן. נגמרו הלימודים, אני הייתי מועמד להיות מפקד בית ספר לטייסי מסוקים. מועמד יחידי, מוסכם על מפקד בית ספר לטיסה, מפקד חצרים וראש להק כוח אדם. סיכמו, מחלקת קצינים, סיכמו שאני הביאו לדיון איוש אותי בתור מועמד יחיד. נפסלתי. אני לא יודע למה, אני חושב שאני יודע, אבל פורמלית לא נאמר לי שום דבר, אמרו לי שהחליטו שזה יהיה מישהו אחר. מצד אחד אתה מועמד יחיד, כן. מוגש כמועמד יחיד, ומצד שני נפסל כמועמד יחיד. כן, כן. לא, יש לי השערות, אני לא רוצה להגיד אותם אפילו. קיבלתי את זה בתדהמה כמובן, ואז ביקשתי להשתחרר. ודיבר איתי יעקב טרמר, זיכרונו לברכה, שהיה ראש להק כוח אדם, ואמר לי, אני מבקש שלא תשתחרר. אמרתי לו, יעקב, תקשיב, אין לי מה לחפש בחיל האוויר. אני לא רצוי. אין שום מה שאני אשאר. טייסת לא קיבלתי, טייסת מבצעית לא קיבלתי. עכשיו שיש תפקיד שהוא מעניין, אני לא מקבל אותו, אז לא צריך, גמרנו. יש מספיק אנשים טובים בחיל האוויר. אומר לי, אני רוצה שתגיד לי מה אתה רוצה. אמרתי לו, אני היום בן 30, אנחנו מדברים על שנת 82, הייתי בן 33 כבר. אמרתי, תשמע, אם אני לא משתחרר עכשיו, אני כבר אתקע עד הפנסיה, אז אם אני אתקע עד הפנסיה, אני לא רוצה לקבל תפקיד רב סרן, או תפקיד סגן אלוף שולי כזה, נבח ולגרור 7 שנים עד הפנסיה. לא מעניין, אני אשתחרר עכשיו. הוא ייתן לי כמה ימים. אחרי כמה ימים הוא בא, אומר לי, תקשיב, סגן מפקד פלמחים, ראש מפקד טייסת תעופה בפלמחים, מקובל עליך? אמרתי לו, כן. וזה מה שהיה, עברתי עם אשתי, בינתיים כבר התחתנתי עם ורוניקה, עברתי לפלמחים, הייתי שם 2 בשנתיים האלה עבדתי קשה מאוד, זה היה 2 של אחרי לבנון, כמובן היינו בלבנון, בסיס של מסוקי קרב, מאוד
פעילות מאוד רצינית, עבודה מאוד קשה, 24/7, נגמרה התקופה הזאת, החלטתי שאני רוצה לעשות תואר שני. למעשה, כבר תוך כדי תפקיד, התחלתי תואר שני, אבל בגלל שהעבודה הייתה כל כך לחוצה, אז הייתי מעט מאוד בלימודים, רק מדי פעם הייתי בא להרצאות, הייתי עובד עם חומרים של אחרים, ואמרתי, כשאני גומר, אני יוצא לחל"ת ועושה תואר שני, גומר את התואר השני. שוב, הגעתי לטרנר, אמרתי לו, תקשיב, מגיע לי שנה של לימודים על חשבון חיל האוויר, בתור פדוי שבי. תן לי את זה, אני רוצה ללמוד. אני לא יכול לתת לך שנה שלישית, אתה כבר עשית תואר ראשון, יש אנשים שלא עשו. אמרתי לו, הבטחתם שנה שלישית. אני לא יכול. אמרתי לו, בסדר, תן לי חל"ת. הוא היה אמר לי, מה זאת אומרת חל"ת? אמרתי לו, חל"ת, בלי משכורת, בלי כלום. אוקיי, יצא. אמר לי, איך, ממה תתפרנס? אמרתי לו, לא, אני ישראל, אני אסתדר. הוא היה עמום, אמר לי, אין בעיה, תקח חל"ת. לקחתי חל"ת, התחלתי לחפש עבודה. צריך להתפרנס, יש משפחה, יש ילדים. בין השאר באתי לאוניברסיטה, לסידורים של המשך הלימודים, דיברתי עם מזכירת המחלקה, אמרתי לה שאני מחפש עבודה, היא אמרה לי, אם יש משהו במחלקה אני אשמח, עוזר הוראה, עוזר מחקר, משהו, אם יש לכם, יש להם מה לדבר. מחרת רעיון עם מנהל המחלקה, הוא שמע שאני מחפש עבודה, הוא הציע לי מלגה של ברוקדייל, של קרן ברוקדייל, אני הייתי עמום, והכסף שקיבלתי היה משכורת של סגן אלוף, בקבע, פלוס שכר לימוד חינם. עכשיו התנאי הוא שאני לא עובד בשום מקום אחר, שאני לומד פול טיים, ושאני נותן 15 שעות בשבוע במחלקה כעוזר מחקר או עוזר הוראה, מה שיגידו לי. קפצתי את זה בשמחה, זה מה שעשיתי 10 חודשים, גמרתי תואר שני, עבדתי במחלקה, מאוד נהניתי, ובשלב הזה באמצע כבר התחילו דיוני איוש, ואז שוב טרנר, שאלתי מה אתה רוצה, אמרתי שאני רוצה להיות ראש ענף תקציבים, תוך זמן קצר זה אושר, ואני הייתי ראש ענף תקציבים. בתחילת הדרך, שוב אני עדיין, עכשיו כבר עברתי להיות עצח של 124, שזה טייסת ענפות בפלמחים. כלומר, כל אותה תקופה אתה ממשיך לטוס, יש לך עצח. כן, ככה זה. אבל כבר עברתי ל-124 בענפות, ואיש עצח, אנשי עצח צריכים לעזור בטייסת, בבט"ש. אז בדרך כלל אנשי עצח במילואים הם עושים את הסופי שבוע, זה ככה לא פוגע בעבודה במטה ולא פוגע בעבודה אזרחית, וככה מוריד לחץ מהסדירים. ישבתי בבית ספר טכני בחיפה, היינו 2 מסוקים, מסוק אחד של 124 זה אני, מסוק השני של 123, שמואל פורט, שהיה סגן מפקד טייסת שם ב-123. שבת בבוקר אני קם, ביום שישי עשינו טיסה, איזה פינוי נפגעים מהרמה, בשבת אני קם ואני מבין ששמואל פורט הוזנק לאיזה מרדף עם אוגדה 91 בצפון, עובר זמן, ואז אני רואה שעוד רגע הוא גומר את 6 שעות שלו. הרמתי טלפון לקצין השליטה. בקיצור, סידרתי שכשפורט גומר את השעות, אני אלך להחליף אותו. במקום שיביאו מישהו טרי מהבית, אני כבר שמה. ושאת הצוות הרפואי שלי אני אשאיר בבירנית, באוהל, עם מכשיר קשר, וכשצריך, אז זה פחות מ5 דקות טיסה מאזור המרדף. אני אקח את הצוות ואני אעשה את הפינוי. הוציאו אותי, הורדתי את הצוות בבירנית, נכנסתי פנימה לתוך לבנון,
איך זה נקרא? רצועת הביטחון. הביטחון לא היה שם, אבל הרצועה הייתה. ואני חובר לכוח שאני צריך לחבור אליו, ואני לא יודע שלכוח הזה כבר נחתו שם 5 פעמים אצלו. אני נוחת נחיתה 6. בסדר? נחתי, עלו חבר'ה, אמרו לי לקחת אותם לאיזשהו מקום, להקפיץ אותם לנקודה אחרת, הקפצתי אותם ואמרו לי לחזור. חזרתי, ואני צריך לקחת עוד אנשים, כי זה סבב אחרון, עולים לי למטוס כל חפק של האוגדה. אילן בירן, שהיה מפקד האוגדה, וכולם שמנים, אילן לא שמן, אילן תמיד נראה כמו שצריך, אבל קצין רפואה וקצין זה וקצין זה וקצין זה, כולם עם הרבה בשר, לא נראים בכושר מי יודע מה, עולים. איך שסוגרים את הדלתות, בקשר אומרים לי, אל תתרומם, רוצים לשפד אותך. אז ביקשתי לדעת מאיפה זה, אמרו לי איפה הנקודה, ואז אמרתי לאילן שישים בתנועות ידיים, כי עוד לא היה לה קשר, שישים לאוזניות, ואמרתי לאילן, תשמע, רוצים לשפד אותנו, פה יש כוח שמנסה לשגר עלינו. הוא אומר, אני יורד לטפל בזה. פתחו דלתות, ירדו, אני חושב רגע, מה אני עושה פה? מה, אני סיטינג דק, ברווזון במטווח, אני יכול, יש שם מדרון, אני יכול ללכת רוורס, אחרי כמה עשרות מטרים, בגלל שאני יורד באיזה מדרון כזה, אז אני אהיה מדרון אחורי יחסית לכוח שהם רוצה להוריד אותי, ומשם אני יכול להמריא לתוך הוואדי, ולהסתלק משם, לא להיות בשטח אם יש שם סיכון, ולהיות בקשר עם אילן, וברגע שהוא צריך, כשהוא גומר את העבודה שלו, אני אבוא לאסוף אותם. לא הספקתי להתרומם, המכונאי מוטס יצא החוצה מהקשר, קשור אלינו, לא הספקתי להתרומם, המטוס חוטף פגיעה, טיל הוט, כנראה, טיל נ"ט, צרפתי, פגע ממש על ידי, אני הרגשתי את ההדף של הטיל, עבר ממש על יד הראש שלי, ונכנס לו מכל דלק של המסוק. המסוק מתחיל לבעור. היה ברור כבר שזה לא, אי אפשר להמרים דבר כזה. אמרתי להם, אופו החוצה, יש שם אבנים, היו כמה אבנים, אמרתי באמצע, בין כל האבנים תשכבו, אני בא. תיקחו את הנשק. המכונאי מוטס והטייס משנה. ואני מכבה את המנוע, צריך לחכות שהרוטור יערה. המכונאי מוטס נלחץ, הוא חשב הוא ידע שאני נכה, הוא פחד שנתקעתי, שאני לא יכול לצאת, הוא לא הבין למה אני לא יוצא. התחילו ירים משוגע, זה לא היה טיל אחד ושקט, זה טיל ואז מבול. ואני יושב במטוס, כאילו שלא יורים, ויש נועל, צריך לחבות מטוס, אי אפשר לנטוש מטוס. אז הוא בא להוציא אותי, אמרתי לו, הכל בסדר, אני כבר בא, הצטרפתי אליהם, ואנחנו לבד שמה, אין אף אחד בסביבה. ברינה הצלחתי להודיע שאנחנו נפגענו, והמטוס פגוע, המטוס מושבת. זה ליד ג'בל בציל, זיבקין, אתה יודע איפה זה. אז זה מקום מאוד גבוה, אז יש כמעט קשר עין עם היבא, אז זה ממש, הקשר היה מצוין. ואז אנחנו בין האבנים, אמרתי להם, תקשיבו, סידרתי אותם במערב, 60 מעלות בינינו, אמרתי להם, תקשיבו, אתם דורכים, עכשיו דורכים את הנשק שהוא מכוון החוצה, תזכרו שיש לכם כדור בקנה, ברגע שאתם נוטשים או משהו, צריך לפרוק או מה שצריך, אתם לא יורים בלי אישור, כי יכול להיות שזה כוחותינו. אז מישהו רואה משהו, שייתן לי בעיטה ברגל, אני רוצה להסתכל ולראות לפני שהוא יורה. בשקט,
בלי רעשים, בלי כלום, אף אחד לא צריך לדעת איפה אנחנו נמצאים, נשב פה ונראה מה איך הדברים מתפתחים. עכשיו אני מבין שאני בשטח אויב, אני מבין שאני הייתי בשבי פעם, ואני מבין שזה יכול לחזור עוד פעם, הפה די יבש, נגיד ככה, ממש, אני זוכר יובש בפה, אז הייתי לחוץ כנראה, בקשר הגיע מסוק קרב, קוברה, קרא לי, זיהיתי את הכל, ידעתי מי זה הבחור, הוא היה חניך שלי בעבר, והסגן שלי בפלמחים בעבר, זיהיתי את הכל, אמרתי לו איפה אנחנו נמצאים, אמרתי לו איפה אילן נמצא פחות או יותר, נתתי לו את הנתונים של אילן כדי שאוכל ליצור קשר איתו, הוא ירה מעל הראש שלנו, כל מי שניסה להתקרב אלינו והוא היה חשוד כאויב, הוא ירה עם התותחים, ושמר עלינו שלא ייקחו אותנו. לא יודע כמה זמן עבר, הרבה, בתחושה שלי הרבה זמן, המסוק דרך אגב לא נשאר ממנו כלום, הוא נשרף לחלוטין, נשארה הרמז ומגנזיום ושני להבים בצד. פתאום צועקים, טייסים, אילן, אני זוכר את הקול של אילן, אז התרוממתי ואמרתי לי, אנחנו פה, לקח הרבה זמן עד שמפקדת חיל האוויר הסכימה להכניס לשם מסוק תובלה בשביל לפנות אותנו, כי פחדו לאבד עוד מסוק, בסוף פורט חזר, לקח אותנו לבירנית, לא, הייתי ראש ענף תקציבים, לא יודע כמה זמן, שנה, ואז ראש המחלקה שלי השתחרר מהצבא, והיו כמה מועמדים להחליף אותו, אני הייתי אחד מהם, קיבלתי את זה, ונהייתי אלוף משנה, ראש המחלקה תקציב, כלכלה וביקורת של חיל האוויר. איזה שנה אנחנו? אנחנו בשנת 87. וזה עשיתי 3 שנים, אולי סוף 86, כן, סוף 86. לא, עשיתי זה 3 שנים, סופר מעניין, מאוד לחוץ, הרבה עבודה, מאוד מעניין. רענן, באיזה שנה אתה משתחרר מהצבא ומה אתה הולך לעשות? אנחנו מדברים על קיץ או ספטמבר 89, שאז אני לא משתחרר פורמלית, כי יש איזו חופשה כזאת, משהו, אני פורמלית השתחררתי בפברואר 90, ב-89 יצאתי מהצבא, והחלטתי להיות בנקאי. אתה כבר אז נשוי עם ילדים? נשוי, אז אני כבר נשוי עם ורוניקה, שאיתה התחתנתי בשנת 81, וב-88 נולדה הבת שלנו המשותפת, כי יש לוורוניקה בן מנישואים קודמים ולי יש בת מנישואים קודמים, אבל הבת שלנו נולדה ב-88, אז יש לנו בבית בת אחת ועוד בן, הבן של וורוניקה גר איתנו, והבת מנישואים קודמים שגרה בעיקר אצל אמא שלה, האמת זה לא נכון, בשלב מסוים עברה לגור אצלנו, לא משנה. אתה משתחרר משתחרר, כן, ואני התחלתי לעבוד בבנק הבינלאומי הראשון, אני עד אז כבר גמרתי גם לימודים באוניברסיטת תל אביב, לבעלי תואר שני במנהל עסקים, התמחות בבנקאות, והייתי אחד מהראשונים שלמד את נושא בקרת האשראי באוניברסיטה, זה היה דבר חדש אז, והייתה הנחיה של בנק ישראל למנות, להקים מחלקות בקרת אשראי בכל הבנקים, ומנהל, המנכ"ל בנק הבינלאומי הראשון, שלום זינגר, ואחד מראשי אגפים שלו, שהכיר אותי,
חתמו איתי הסכם שאני אהיה ראש היחידה לבקרת אשראי של הבנק. מאוד נראה לי, מאוד מעניין. הגעתי והתברר שיש בעיה קטנה. בעיה קטנה קוראים לה ועד. ועד המנהלים ומורשי החתימה לא הסכים להם בשום, לא ידעו על ההסכם הזה, אבל כשהגעתי הם ראו שיש בעיה. הוועד לא הסכים שאני אהיה ראש יחידה. הם צריכים לקדם את האנשים שלהם. אני לא הבנתי כמה זה חמור, חשבתי שזה ייפטר. התחלתי לעבוד כעובד ביחידה, יחד עם עוד מישהו שלימים היה ראש אגף אשראי, ומי שהיה מנהל היחידה זה אביגדור רוזנברג, שהיה מזכיר הבנק, שמו אותו ממלא מקום מנהל היחידה עד שיוכרע העניין. עברו כמה חודשים, הרגשתי שזה לא הולך לשום מקום, ביקשתי פגישה עם יושב ראש ועד מנהלים ומורשי חתימה, אדם מאוד מאוד סימפטי, זיכרונו לברכה ארנון. ביקשתי ממנו קפה, ישבתי איתו, אמרתי, תקשיב, אני לא באתי לחלות את חיי פה בבנק, בוא תגיד לי איפה אני עומד. אם זה תלוי בך. הוא אומר, תקשיב, שמענו עליך וזה, אני מאוד מעריך אותך, אבל הוא אומר לי, תשמע, התפקיד שלי זה לדאוג שמנהלים בבנק, הם יתקדמו, ולא שיבוא מישהו מבחוץ ויצנח להם. לכן אני, בלי שאני מכיר אותך, בלי שיש לי משהו אישי נגדך, אני אלחם, ואני לא מתכוון לוותר. הסביר לי את העניין, היה מאוד נחמד, הלכתי לראש אגף משאבי אנוש של הבנק, בשביל לברר את איך מתקדמים, וזכיתי לצוננים, זאת אומרת, הוא אמר לי משהו, אמרתי לו, אולי תחשוב על תפקיד ניהולי אחר, אמר לי, מה אתה יודע לנהל? אמרתי לו, אני כבר הרבה שנים מנהל. אמר לי, מה זה להיות מנהל? אמרתי לו, הוא מקבל אמצעים, כוח אדם, תקציבים, אתה צריך להביא תוצרת. זה הכל. יש ייעוד ליחידה שאתה מנהל אותה, וזהו, אתה צריך למלא את הייעוד הזה ולהשתמש באמצעים שיש לך. זה לנהל. אמר לי, אתה לא יודע לנהל שום דבר. אז הבנתי שהוא כבר הבין שהוועד מנצח, והוא לא רוצה ללכת נגד הוועד. אמרתי לו, תודה רבה. הוא היה מאוד לא נחמד. לימים, כשנהייתי מנכ"ל אסותא, הוא היה מאוד נחמד אליי כבר. אבל ככה זה אנשים. באתי הביתה, אמרתי לאשתי, תקשיבי, אין עתיד. החלטתי שאני עוזב, הלכתי למישהו משרד משאבי אנוש כזה, ביקשתי שיעזרו לי למצוא עבודה, היה באמצע תהליך של חיפוש של סמנכ"ל כספים בבית חולים אסותא, באתי לרעיון, התקבלתי, התחלתי לעבוד. הייתי שם מ-90 עד 93, 3 שנים, תקופה מאוד מאוד מעניינת, עולם תוכן חדש לגמרי, שונה לחלוטין, צוות נהדר, עבדתי עם פרופסור אליק אבירם, שאני בקשר איתו עד היום, הוא היה מנהל בית החולים, הוא היה מנכ"ל החברה, הסגן הרפואי שלו, דוקטור אלי לנדאו, על העיר חמו, הלך לעולמו, בשלן בחסד עליון ואדם מדהים, שלושתנו עבדנו כמו שצריך יחד, כל אחד הביא איתו את מה שהוא יודע להביא, וכל אחד ידע לכבד מה השני מביא, ואין חיכוכים ואין אינטריגות ואין שום דבר, פשוט התחברנו כמו שצריך, יחד בית חולים היה בהפסדים גדולים מאוד, ואחרי 2 של עבודה בית חולים עבר לרווח, אונייה גדולה, זה לא צחוק, זה 500 עובדים, וזהו, ואז הציעו לי להיות מנהל רשת אייס, אז משנה למנכ"ל, להיות מנכ"ל של חברה מאוד מצא חן בעיניי, הלכתי, הייתי שם תקופה לא ארוכה, והרגשתי שאני לא מנהל את החברה, הבעלים מעורבים בניהול. מי זה הבעלים? הבעלים היו 3 גורמים
דוברת שרם, שהנציג שלהם חשב שהוא יודע הכל, והוא ידע הרבה, אבל בתחום שלו, הוא היה איש כספים, הוא היה רואה חשבון מוכשר, אבל בתחום הקמעונאות הוא לא טרח ללמוד שום דבר. הייתה חברת חגי שעסקו בסופר קרמיקה שלהם, עסקו הרבה ביבוא של כל מיני חומרי בניין ודברים כאלה, עבודות עפר וזה. והשלישי היה יהודי אמריקאי, פסיכיאטר שהביא את הזיכיון. שהיה אדם נעים, אבל הוא לא היה בנוי למלחמות, הוא לא היה רב עם השותפים שלו על משהו שהוא חושב שאני צודק או משהו כזה. והם פשוט התערבו בניהול השוטף בצורה כזאת שראיתי שאני לא מצליח לעשות מה שסיכמתי איתם במקור כמדיניות. היה מסמך מדיניות, רציתי לדעת מה הם רוצים. בסוף אני עושה את מה שסיכמתי איתם והם החליטו לשנות כיוון. והבנתי שהחברה תלך לזבל. אז קמתי ועזבתי. לצערי הרב, אחרי כמה חודשים באמת הם מכרו את החברה לאחד המתחרים. ישבתי בבית תקופה ארוכה, חיפשתי עבודה, תקופה מאוד קשה מבחינה אישית. ואז חבר המליץ עליי ונהייתי מנכ"ל של חברה קטנה שעסקה ביבוא והחזקה של מוצרי בית חשמליים, יבוא והתחזוקה של קונסטרוקטה, סימנס כאלה. וזה מעניין, מאוד מעניין. שוב, עולה בתוכן חדש לגמרי, מאוד מעניין, עשייה מעניינת, הצלחנו לקדם דברים ממש יפה, ואז באה הצעה לחזור לאסותא. נקראתי לרעיון אצל שבתאי שביט, שהיה ראש המוסד, אצלו בבית, שושו, בדק איתי אם אני מוכן לבוא, אמרתי לו שאני מוכן עקרונית, אבל מה הוא רוצה ומה. אסותא נקנתה כבר אז על ידי מכבי, ולמכבי היה את רמת מרפא, והם יחדו את הכל ביחד, ויש שם, לא היה מי שינהל את הקבוצה כולה, באתי, עבדתי שם 5 שנים, מדהים, היה ממש כיף, מאוד מעניין, מאוד קשה, מאוד מאתגר, אבל מאוד מוצלח, עד שהתחלפו אנשים מלמעלה, שבתאי עזב, הגיע מישהו אחר, שוב הרגשתי וקמתי והחלטתי שאני מפסיק להיות מנכ"ל של חברה, זה היו אז מעל 1,000 איש במועסקים ועוד איזה 700 קבלני משנה שהם פרילנסרים, עסק גדול. החלטתי שזהו, אני מוריד תורים. עוסק בייעוץ, חבר דירקטוריון, כבר אז הייתי חבר בכמה מועצות מנהלים, וזה מה שעשיתי עד גיל 70. בגיל 70 עסקתי לגמרי בזה. סוף סיפור. רענן, רוצה להודות לך על 2 הפרקים, על סיפור חיים, במיוחד על ההתמודדות שלך עם השבי, והשיקום אחרי השבי, שמלווה אותך בעצם עד היום, לא רק בצד הפיזי של אחוזי הנכות, אלא גם בצד של הנפש. ושוב, תודה והרבה בריאות. תודה לכם.